מה שבאמת צריך עכשיו זה זעזוע קיצוני. לפעמים כשאתה מזעזע משהו, יש פריצת דרך. אם כי לפעמים זה יכול לעשות נזקים, אי אפשר לתקן אחר כך. לי גרינר, פליטת האח הגדול, נמצאת בצומת בחיים שלה. 15 דקות התהילה כבר הרחק מאחוריה. איזה אמייזינג פה! וגם להשקות של מגבונים לחים היא לא מוזמנת. ביום חתונתה היא גירשה מהעולם את אביבית בר זוהר, והסכסוך ביניהן החזיר אותה לכמה דקות לכותרות. לאחרונה השתתפה בריאליטי טרש מה שקורה באילת, וגם שם חגגה על הסכסוך עם אביבית. לי איבדה את הדרך, ואני אעזור. 48 השעות שלי עם לי מתחילות עכשיו. זה חתיך אתה. באמת? כן. איזה השקעה. כן, לי. תגידי רגע, את יכולה רגע להריץ לקטע עם אביבית? זה לא נמצא כאן, נראה לך? מה זאת אומרת? אני יוצאתי אותה מהחתונה שלי, שהיא לא תהיה בזיכרונות שלי. תעצרי רגע, אפשר לעצור רגע את הסרט? מה? אין פה את הקטע על אביבית. אוקיי. היא הגיעה לחתונה, ובאותו יום היא נחתה מלוס אנג'לס, והשיקה אצלי בחתונה. השיקה חבר חדש. היא באה באמצע העולם, כולם יושבים ככה בקלאסה, והיא ככה עומדת לי באמצע העולם. ככה. עם אנשים מצטלמת עם האורחים שלי למגנטים. פאקינג ביץ', יש פה קלה. like, respect. אוקיי, אז... אני לא הזמנתי אף אחד להיות ליצן אצלי. אז מה את עושה? אוקיי, אז היא עומדת ככה. איך היא עומדת ככה, נכון. ואז מצטלמת, אז מה קורה? אני ישר הלכתי למפיקה שלי, אמרתי לה, get her out of here right now. אז היא הגיעה, המבטחים באו אליה והוציאו אותה. מה שאת עשית לאביבית, לגרש אישה מאירוע, לא משנה מה עכשיו, להעיף אותה מהאירוע שלך, זה ביהדות הדבר הכי גרוע שיכול להיות. היא באה להשיק חבר חדש אחרי שהיא אתמול, היא מה לעשות רעש? אז מה זה העסק שלה? אבל זה מה שזה היה, כל האייטמים היה, אביבית משיקה חבר חדש. אבל תקשיבי, זה בעיה שלה, אם היא או לא היא זה בעיה שלה. Don't lie that you have a boyfriend, את רק נחתת, יא זנה. את רק נחתת. מאיפה יש לך חבר חדש? את בחתונה שלי. צריכה לבוא להראות חבר חדש? למה? למה? תלכי להשקה ותראי שיש לך חבר חדש. לא אצלי בחתונה, זה חתונה שלי. רספקט. אז אני הראיתי לה מה זה רספקט. That's it. תראי, מצד אחד, קשה לעמוד מול הכאב שלך. באמת, קשה, באמת היה קשה. מצד שני, אבל, אני לא מוכן לוותר לך, ולא מוכן לתת לך להיות במצב שבו התחתנת עם גבר שהוא באמת גבר מקסים. עם עין באמת גדול, ואני אומר גדול, אני מתכוון גם ארוך וגם עבה. ובכל זאת, את זוכרת החתונה שלך, כאירוע שבו אביבית ניסתה לגנוב אותו, ואז התגרשו ושגנבו לך אייטמים. לא יכול להיות שזה מעורר בך את מה שזה עורר בך עכשיו. לא יכול להיות, זה לא הגיוני. לא תוכל להטביע את הנושא הזה בנשיקות. אני חייב להגיד לך שאני די מחכה לזה שתרביץ לי, באיזשהו אופן. המגע והחום בנשמה, שיטו הנראה הכי גבוה, החיוך הדומות, המבט הליטוף ששובים את ליבי כל רגע. היא יודעת שהיא ממכרת אותי, לא יכול לצאת ממנה, מנסה לפתות ומצליחה, כל היום חושב עליה. תגידו
אני אוהב